ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקיז. אני עופר שלי והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם וברוכים השבים לעוד קורס של מאנקיז מתוך מאות סרטונים שקמים כבר במערכת במיוחד למנועי פרימיום. והיום אני רוצה לדבר איתכם על הנושא הזה שנקרא socket IO, אוקיי? Okay? זה פרק מיוחד שבעצם נדבר על socket IO ונעשה איתו כל מיני דברים. בסוף אפילו נלמד איך לתקשר עם React עם ה-Socket IO. ככה שתדעו. עכשיו, אני כבר אומר, אני הולך להסביר כרגע, אה, בהבנה שלי, בדיוק איך Socket IO עובד מול בקשות ה-HTTP, שלמד נבין בדיוק מה ההבדלים ביניהם, ולמה Socket IO יש לו את היתרונות שלו, אבל מי שרוצה קצת יותר לעומק להבין מה זה Socket IO מבחינת מושגים, אני מזמין אתכם כמובן להיכנס לאינטרנט, אפילו לצ'אט chat GPT, BIRD או אה, Cloud, ובעצם לשאול שם מה Socket IO, ואני מניח שתקבלו אפילו תשובות יותר נכונות מבחינת המושגים. אבל אני אסביר לכם את זה באופן שלי, ככה שלכם יהיה קל להבין את זה, אני מניח, יותר מאשר אה, אם סתם תקראו מושגים במקומות אחרים. ובואו אה, נתחיל, חבר'ה. אז אה, הדבר הראשון שאני ארצה לעשות זה להסביר קודם כל איך בקשות HTTP עובדות. טוב, אז אם נסתכל על זה, חבר'ה, שאנחנו עושים בקשות רגילות של HTTP, כלומר של אתרים רגילים, אה, טכנולוגיה שאני יודע שהתחילה בתחילות שנות ה-90, יכול להיות ששנות ה-80 המציאו אותה בשנות ה-90... אה, הופצה לציבור וככה בעצם גם האינטרנט שלנו היום עובד זה בעצם הצד לקוח שלנו אוקיי מעכשיו המחשב נייד הזה שאתם רואים כאן הוא הצד לקוח זה בעצם השרת שלי הוא מבצע אה, בעצם התחברות לשרת עושה בקשה ממתין שהבקשה תגיע לשרת השרת מבצע את מה שהוא צריך לעשות ובעצם משיב לו תגובה וסוגר בעצם את הקונקשן וככה כל בעצם חיבור שאני עושה אפילו אם אני אמצא עכשיו נגיד באיזה עמוד נגיד סתם במאנקיז עברתי עכשיו אה, ל... קורס ריאקט, אוקיי, אז מה עמוד ב בשביל לעבור לקורס ריאקט? זה בעצם כבר שתי בקשות, ובעצם שתי התהליכים האלה מתבצעים. עכשיו, חוץ מזה שזה נראה ככה, אתם צריכים להבין גם כן שאנחנו מתעסקים בקשות של ה-Quest Response ב-HTP, זה לא שבאמת במכה אחת אנחנו מדברים עם השרת והוא מחזיר לנו את התגובה, אלא אנחנו עוברים כל מיני תחנות כדי שהמידע יגיע לשרת, יהיה מידע מדויק, אוקיי? כי במיוחד בעבר, שהיה בעיות באינטרנט והיו בעיות בחיבורים, לא היינו יכולים לסגור על זה שבקשה אחת תגיע בוודאות לשרת שלנו ומה שהיה קורה, היו כל מיני תחנות שהיינו עוברים, דרך אגב גם היום זה קורה, אבל אנחנו עוברים בעצם כל מיני תחנות, אוקיי, הבקשה הקטנה שלנו בעצם עוברת כל מיני תחנות עד שמגיע לשרת וגם בחזרה דרך אגב, לא רואים את זה כאן, אנחנו עוברים בעצם את כל התחנות. עכשיו התהליך הזה הוא תהליך מעולה אם אני אה, צריך אתר, אוקיי? שבעצם הצד לקוח פשוט עושה בקשה, הוא נכנס לאיזשהו אתר, הוא, הוא רוצה לקבל עכשיו את עמוד בית נגיד של ynet, או את עמוד בית של mankey, זה את עמוד בית של גוגל, שבעצם הוא שלח בקשה שמתחלקת לכמה חלקים, השרת ממתין שכל החלקים יגיעו אליו, ברגע שהוא קיבל את זה ומבין שזאת אותה בקשה, הוא מחזיר לנו את הריספונס, את התגובה שלו. גם כן בתהליכים האלה, וברגע שגם המחשב שלנו רואה שקיבלנו את כל התגובה, הוא מסיים את התהליך, מה שראיתם אה, כאן. אבל אם אני צריך עכשיו לעשות אפילו דבר די בסיסי כמו צ'אט, אוקיי? שאני עכשיו שולח הודעה. ואני מצפה שאוטומטית זה יתקבל בכמה מחשבים, או אפילו משחק חבר'ה, אוקיי, כל משחק מולטיפלר שאתם משחקים היום, אתם רוצים עכשיו שאתם זזים קדימה, אתם רוצים שבאותו רגע כל המחשבים האחרים שמחוברים כרגע לאותו שרת במשחק, יקבלו את זה שהזזתם קדימה עם הדמות שלכם, ולא ייקח את כל התהליך הזה, שאומנם הוא מהיר, לוקח איזה חצי שנייה, אבל זה, זה, זה המון זמן, נכון, אם אנחנו מסתכלים על משהו כמו משחק או משהו כמו צ'אט. אז בואו אני אציג לכם בעצם את הבע אז תקלו, בוא נגיד שאם באתנו רוצה לעשות צ'אט ב-HTP, אוקיי, דרך אגב, בעבר, אתרים כמו נאנה, תפוז וכולי, שאלה עם בצ'אטים, ככה היו עובדים. מה שקורה, היה לי נגיד את הצד לקוח מחשב A, הוא היה עושה עכשיו בקשה, נגיד פרינטי לואו, הוא היה כותב באינפוט שלו, הוא היה שולח את זה. מה שקורה, הצד לקוח B לא היה מקבל את זה באותו רגע, חבר'ה. הוא בעצם היה צריך כל שלוש שניות לעשות בקשה מחדש לשרת, בדרך כלל הדבר הזה נקרא long פולינג. ולראות אם יש שינוי, ואם יש שינוי אז אה, בעצם, דרך אגב הוא כל הזמן מקבל תגובה, אבל אם יש שינוי אז בתגובה גם כן הוא מקבל את השינוי שהיה מהפעם האחרונה שהוא בדק. ותחשבו עכשיו שאני מחובר עם איזה 20 מחשבים, תחשבו שכל ה-20 מחשבים האלה באותו רגע, ולפעמים גם מאות אני מזכיר לכם, צריכים כל שלוש שניות או אפילו כל שנייה לעשות בדיקה מול השרת. ולקבל את התגובה. עכשיו, בצ'אטים עוד איכשהו זה יכול לעבוד, אם יש לי גם שרת חזק שאני מוצא עליו הרבה כסף, אבל תשבו במשחק. איך אני יכול לשחק במשחק בצורה כזאת? שלוקח מינימום שנייה עד שהוא מעדכן את זה בעצם שהדמות זזה. דרך אגב, בעבר היו שרתים אחרים של ג'אווה שהיו פועלים, לפני שהיה את הסוקט, ובגלל זה ככה פתרו את זה, אבל בגלל זה גם הם עלו הרבה הרבה כסף. והיום, דרך אגב, אתם רואים המון משחקי מולטיפלר גם באינטרנט. שנקראים איי-או בדרך כלל, כי אם עובדים עם הטכנולוגיה הזאתי, עכשיו שבדיוק אני הולך להראות לכם שהיא הרבה הרבה יותר זולה מאשר תאים של ג'אווה של פעם שהיו צריכים לטפל. עכשיו, אחרי שהבנו את זה, את הבעייתיות הזאת, שזה בעצם האפשרות היחידה שלי כדי לעשות אפילו צ'אט די פשוט, או משחק די פשוט שמקבל תגובה. Uh, איך בעצם Socket עובד, אוקיי? Okay, אז אם uh, HTTP עובד בצורה הזאת שיש קונקשן, request, ריספונס, ואז הוא מסיים את הבקשה, ואז אם אני עובר לעמוד הודות אז הוא עושה את זה עוד פעם, ואם אני עובר עכשיו לגלריה הוא עושה את זה עוד פעם. לעומת זאת, ב-Socket מה שקורה הוא ככה. אנחנו בעצם עושים חיבור של Socket, ובאותו רגע אנחנו מחוברים בעצם בין הצד לקוח לצד שרת שלנו. ואז, כשאנחנו עושים הפעם הראשונה request, שימו לב משהו מעניין. מה שקורה השרת שלנו, אנחנו יכולים להאזין לו ואז הוא משגר לנו בעצם אירועים עם בדרך כלל איזה אובייקט שיש בו מידה והיתרון של זה, זה שבעצם אני לא צריך כל רגע לעשות בקשה לשרת שלי כדי לבדוק אם יש איזשהו שינוי, אלא פשוט אם יש שינוי, הוא יעדכן אותי והוא יעשה משהו שנקרא אמת, מה שאתם תראו בהמשך, אני מניח שזה בסרטון הבא שנתחיל לכתוב את זה, אתם ממש תראו שיש לו את הפקודה הזאת שנקראת אמת, שזה בעצם הריספונס שלו. אנחנו בצד לקוח מאזינים לא, לאירוע הזה. דרך אגב, גם אנחנו שעושים ריקווסט, הוא בעצם מאזין אה, לאירועים שלנו, למרות שזה די דומה ל-HTP, כי גם ב-HTP בעצם אנחנו בסופו של דבר אה, שירת מאזין לנו, אבל... אה, מה שמיוחד כאן זה שגם אנחנו מאזינים לאירועים שהוא שולח לנו ודרך אגב אתם תראו אנחנו ממציאים את האירועים אוקיי okay, אני יכול לקרוא לאירוע uh, סתם עכשיו uh, My Event אוקיי okay? אז אני עושה uh, אמת של My Event אולי עם איזה אובייקט ובאבנט ליסנר אני uh, בעצם uh, מאזין לאירוע ברגע שאני תופס אותו אני גם יכול לאסוף את המידע שהוא שלח יחד עם האירוע ולבצע את מה שצריך לעשות אם זה לצורך העניין uh, בצ'אט uh, לכתוב את הצ'אט או אם זה לצורך העניין Uh, לא יודע להזיז דמות עכשיו, אז הוא מתזיז את אותה דמות uh, קדימה, או מה שזה לא יהיה. ואז, ברגע שיש את הדבר הזה, יש לי בעצם יכולת הרבה הרבה יותר קלה לתפעל עכשיו שירות, כגון uh, צ'אט, או uh, משחק קטן, או מה שזה לא יהיה, שדורש בעצם תגובה באותו רגע. לדוגמה, נניח אני אלך על, על צ'אט. מחשב A, תחשבו שיש לי בעצם שירות כרגע של שלושה מחשבים מחוברים אליו, לאותו שרת, וכרגע בהזנה עליו בסוקט, אוקיי, כולם נמצאים במצב הזה בעצם איתו, עם קונקשן, ומחשב A שלח עכשיו לצורך העניין בקשה של, לא יודע, פרינט, אלו. מה שקורה, בגלל שכל המחשבים כרגע בהזנה <coughs> לשרת שלנו, השרת מגיב לנו ואנחנו בעצם מאזינים לאירוע שהוא שיגר עכשיו על זה שמחשב A כתב אלוהו ובכל המחשבים בצ'אט שלהם יהיה כתוב עכשיו אלוהו שיוזר uh, במחשב A רשם וכנראה אם יש לי משחק, אוקיי? נגיד עכשיו uh, הדמות, uh, לא יודע, במחשב uh, A זזה קדימה אוטומטית הוא יעדכן ובעצם ישגר אירוע למחשבים B ו-C וגם דרך אגב גם ל-A עד כמה שזה מוזר גם המחשב עצמו שבסד הפעולה צריך לקבל את המידע הזה גם כן שהוא בעצם זז קדימה כדי שידע שהשרת קיבל את זה וככה זה עובד חבר'ה ואפשר להבין איך זה השיטה הזאתי הרבה הרבה יותר נוחה כאשר אנחנו רוצים בעצם שירות שיהיה לייב ויעבוד באותו רגע ויעדכן את כל המחשבים אז כאן נסיים את הסרטון הזה, בסרטון הבא אנחנו נתחיל לעבוד כבר, אני כבר אומר שאנחנו מתחילים מנוג'י אקספרס, אז אני ממליץ לכם, במאנקיס, מי שלא סגור על נוג'י אקספרס, לצפות, אוקיי, תלכו למאנקיס.ו.יל, תצפו בעונה 11, אוקיי, לפחות עד איזה סרטון, הייתי אומר לכם, סרטון הזה, חלק 6 של ב' של פארנס, שתבינו בכלל איך אקספרס עובד. ולאחר äh, מכן אני גם אגיד לכם איך אתם עובדים מול צד לקוח ובסוף אפילו נעשה עם ריאקט איזשהו צ'אט שאתם תראו שעובד עם הסוקט בצד שרת. אז נראה אתכם חבר'ה בסרטון הבא.